אל תשמישה, כגון נוטל אדם קורנס לפצוע בו אגוזים, קורדון לחתוך בו דבלה, מגירה לגור בה את הגבינה, מגריפה לגרוף בה את הגרוגירות, לרחת את המזלג, לתת עליו אוכל הקטן וכו'. למדנו בהלכות מוקצה שיש דין של כלי שמלאכתו לאיסור. מה זה כלי שמלאכתו לאיסור? שרגילים דרך כלל ביום חול לעשות בו מלאכה שאסור לעשות אותה בשבת. הכלי הזה נקרא כלי שמלאכתו לאיסור. למשל המגריפה, רגילים לעבוד בה בשדה, עובדים איתה בעבודות שהן עבודות חקלאיות, חרישה, דברים שקשורים לחרישה ולזריעה. כן, המגריפה נקראת כלי שמלאכתו לאיסור, אבל הוא רוצה לקחת את המגריפה בשבת כדי לאסוף צעצועים למשל. הילדים פיזרו אותם בחצר, במקום שאין שם, לא עושה עבודה בקרקע, אלא אוסף את הצעצועים עם המגריפה הזאת. כיוון שכעת הוא משתמש במגריפה לצורך דבר המותר, הפעולה של איסוף הצעצועים זה פעולה מותרת בשבת. לא נקרא מעמר, אין מעמר אלא בגידולי קרקע, ובדבר שהיה, שדיברנו באריכות על איסור מעמר, ואיסוף צעצועים לא שייך איסור מעמר. ולכן אין כאן איסור באספת הצעצועים, הפעולה שהוא עושה היא פעולה מותרת, לכן מותר להשתמש בכלי הזה, אף כלי שהוא כלי שאסור. המלאכה המיועדת שלו, המלאכה המיוחדת של הכלי הזה, מלאכה שאסורה להיעשות בשבת. אבל כעת אני משתמש בכלי הזה לצורך פעולה מותרת. זה נקרא כלי שמלאכתו לאיסור, שמותר לטלטל אותו לצורך גופו. ומטלטל אותו לעשיית מלאכה מותרת. יש היום הרבה כלים חשמליים שנופלים תחת הקטגוריה הזאת. אחד הכלים המפורסמים שהפוסקים דנים עליהם זה המאוורר. יש עכשיו חם מאוד, קיץ, יש אנשים שמחזיקים מאוורר בחדר. בשבת הוא רוצה להזיז את המאוורר מהפינה הזאת לפינה השנייה. מפריע לו המאוורר, או לא מספיק לו, הוא רוצה שהרוח תבוא עליו, או תבוא לצד השני, הוא רוצה לסובב את המאוורר. האם המאוורר מותר לטלטל אותו בשבת, או אסור לטלטל אותו בשבת? התשובה היא, המאוורר הוא אפילו פחות חמור מהמגריפה. למה? המגריפה, עוד יש עליה שם של כלי שמלאכתו לאיסור, עושים בה מלאכה אסורה. אבל המאוורר, אין בה מלאכה אסורה במאוורר. איזה מלאכה אסורה יש? אני לא עושה שום מלאכה במאוורר. ההפעלה של המאוורר זה דבר שאסור. להפעיל אותו בשבת אסור. אבל הפעולה שהמאוורר עושה, אנחנו לא עושים שום מלאכה איתו שיקרא הכלי הזה כלי שמלאכתו לאיסור. יש, אולי צריך להקדים הקדמה אחת, להבין את העניין הזה של איסור החשמל בשבת. חשמל בשבת אסור, אנחנו כולנו יודעים שאסור להשתמש בחשמל בשבת. אבל יש שני סוגים בחשמל. יש מה שמדליק את האור, חשמל שאנחנו קוראים לזה אור, כן? קוראים לזה חשמל, מדליק את האור. הפעולה של ההבערה זה דבר שאסור מן התורה. אבל יש פעולות חשמליות שהן לא מדליקות אור, כמו המאוורר למשל, או מזגן. אדם לא מדליק שם שום אור, לא נדלק שם נורה, אין שם אש בוערת. אלא מה יש מה בסך הכל? העברה של הזרם החשמלי בחוטי החשמל. זה מה שמניע אחר כך את המנוע. הפעולה הזאת לא נקראת איסור מן התורה. זה אסור את רבנן. יש בזה דין של מוליד. ההולכה של הזרם של החשמל בתוך גוף חימום או בתוך חוטי החשמל, הפעולה הזאת לא נקראת איסור תורה. הפעולה הזאת נקראת איסור דרבנן. ולכן, שני דברים אנחנו יכולים ללמוד מזה. דבר ראשון, שמותר לומר לגוי להפעיל בשבילי את המאוורר או להפעיל בשבילי את המזגן בשבת. למה? כיוון שההפעלה שלהם היא לא פעולה אסורה מהתורה, היא פעולה אסורה רק מדרבנן. הרי יש לנו דין שהאמירה לגוי באיסור דרבנן, מותר לומר בשבת שבות דשבות לצורך מצווה או לצורך גדול במקום צער, מותר בשבת. אז למשל, חם מאוד, וזה צער עכשיו, הוא רוצה לומר לגוי, תדליק לי את המזגן, תדליק לי את המאוורר. האם זה מותר או לא? התשובה זה מותר. למה? כי ההפעלה של המזגן והמאוורר הן לא פעולות שאסורות לנו מן התורה, אלא פעולות שאסורות מדרבנן. שבות לשבות במקום מצווה, אם זה צורך מצווה, או במקום צער, אדם מצטער מהחום, מותר שבות לשבות במקום מצווה. לכן מותר לומר לגוי, תפעיל לי את המזגן בשבת, תפעיל לי את המאוורר בשבת. אפילו שהמוח שלו קומפיוטר? כן. והפעולה החשמלית שנעשית כאן היא לא פעולה שיש בה איסור תורה, היא פעולה שיש בה איסור דרבנן. זה נקרא שבות, ולכן שבות ושבות במקום צער גדול אותה. הדין השני שאנחנו לומדים מזה, מה שכתוב בגמרא, הנח לנר שמן ופתילה שנעשו בסיס לדבר האסור, זה דווקא כשיש שם ממש אש,
אבל כאן כשיש לנו אש, אין לנו אש, זה לא נקרא אפילו בסיס לדבר האסור. ולכן, המאוורר הזה, מותר לי בידיי לטלטל אותו בשבת. אני רוצה להעביר אותו ממקום למקום, מותר לי לטלטל אותו בשבת. או יש מזגנים ניידים כאלה, שאני רוצה להעביר אותו מהפינה הזאת של החדר לפינה האחרת של החדר, כיוון שיש שם אש ממש, אין שם אש בוערת, לכן אין נקרא הדבר הזה, הכלי הזה לא נקרא כלי שהוא בסיס לדבר האסור, אפילו בשעה שהוא דולק, וגם לא נקרא כלי שמלאכתו לאיסוף, זה אפילו פחות חמור מכלי שמלאכתו לאיסוף. אלא זה כלי שנמצא בו החשמל, בסדר, החשמל נמצא בו. זה לא מספיק כדי לאסור אותו בשימוש. ולכן מותר לשנות גם את הכיוון שלו של המאה, זה פשוט שמותר לשנות את הכיוון. יש לו כפתור כזה למעלה, מרימים אותו או מורידים אותו כדי לשחרר או לתפוס את הפעולה של הראש שמסתובב לצדדים. זה פשיטה שמותר, פה לא עשה שום דבר, שום דבר חשמלי, זה דבר מכני לחלוטין. זה פעולה מכנית פשוטה, ולכן מותר. ואז הראש שלו מתחיל להסתובב, זה מותר. אבל לא רק זה, זה פשוט שמותר. אלא אפילו אני רוצה להזיז את המאוורר עצמו, לקחת אותו מהפינה הזאת לפינה השנייה. גם זה מותר בשבת. בתנאי אחד, שאדם משים לב שלא חשלו מנתק אותו מהחשמל בטעות. ירחיק אותו יותר מדי, ויבוא חשלו מנתק אותו מהחשמל. אבל כל עוד שהוא שם לב לפרט הזה, יודע שהמקום הזה שהוא מעביר זה מקום שלא ינתק אותו מן החשמל, מותר לטלטל את המאוורר בשבת. למה? המאוורר לא נקרא כלי שמלאכתו לאיסור. אותו הדבר, על היסוד הזה, חכם עובדיה כותב להתיר לאלה שיש להם אלה כבדי שמיעה, משתמשים במכשיר שמיעה חשמלי בשבת. מכשיר שמיעה, מדליקים אותו מלפני שבת, שמים אותו על האוזן שלהם, וככה על ידי זה הם שומעים. היו כאלה שרצו לאסור את השימוש של המכשיר הזה, כמשהו חשמלי, אז הגדירו אותו כלי שמלאכתו לאיסור, או כן, קצה מחמת דבר, בסיס לדבר האסור. אבל לפי שאנחנו לומדים עכשיו, זה יותר קל. זה אפילו יחשב כלי שמלאכתו ליתר. זה שיש פה פעולה חשמלית לא הופכת אותו להיות דבר אסור בשבת. ולכן מותר להשתמש במכשיר שמיעה הזה בשבת. אותו הדבר, שמחה חשמלית. עכשיו כבר קיץ, לא צריכים שמחה חשמלית. אבל בחורף, אדם רוצה להשתמש בשמחה חשמלית, או במזרון כזה שיש בו גופי חימום, זה מחמם את המיטה. כמובן לא להפעיל אותה בשבת. כל המכשירים הללו, אנחנו לא מדברים על ההפעלה שלנו. אנחנו מדברים כעת על השימוש, זה כבר פועל. אני רק רוצה לשבת עליהם, לשכב עליהם, לפקסות בצמיחה הזו, לטלטל אותה ממקום למקום, רוצה להעביר את זה ממקום הזה למקום הזה, המאוורר, הצמיחה החשמלית, כל הכלים הללו. הגדר שלהם, כמו שאנחנו אומרים, הצמיחה אפילו תיקרא כלי שמלאכתו ליתר, המכשיר שמיעה הזה גם כן ייקרא כלי שמלאכתו ליתר, גם המאוורר, אותו גדר יש לו, לא יחשב כלי שמלאכתו לאיסור, ולכן מותר לטלטל אותם ממקום למקום, ואפילו לאו דווקא לצורך גופו ומקומו, אלא כגון לצורך מפריע לו הרוח. לא רוצה את הרוח הזאת, רוצה להסיר את המאוורר שילך לקיר. גם זה מותר, גם הפעולה הזאת מותרת. אם היינו אומרים שזה נקרא כלי שמלאכתו לאיסור, אז צורך גופו דווקא, או צורך מקומו, אבל צורך עצמו של הכלי כיוצא בזה אסור. וכאן אנחנו רואים שאפילו פחות מזה הוא נחשב, אין עליו את החומרה של כלי שמלאכתו לאיסור, לכן מותר יהיה לטלטל את המאוורר בכל צורך שהוא. וכן שאר הכלים החשמליים דומים לזה. אבל כלים חשמליים שיש בהם נורה דולקת, האור שדולק זה בעצם אש שבוערת. האש הזאת שבוערת היא דומה לנר. בנר אנחנו נלמד שהנר נעשה בסיס לדבר האסור, האש שדולקת עליו נקרא דבר האסור והוא נעשה בסיס לה. ולכן כשיש אש דולקת שם, אסור יהיה להבעיר את הדבר הזה ממקור למקור. ברוך ה' לעולם, אמן.